אין ספק שב-28 דקות הוא לא רק מיצה את הכנס בשנחאי, אלא מיצה בכלל את הסטטוס של מבנים רבי קומות בעולם, ותודה רבה לך, באמת הייתה הרצאה מהטובות שראיתי לאחרונה, ובאמת מגיע לו מחיאות כפיים, גם ממני. טוב, אנחנו מסיימים את המושב הזה עם אחד הפרויקטים, הייתי חושב, שמייצגים את הישראליות, את המקוריות, את היצירתיות, את האומץ לב. יש כרגע בתל אביב 5 פרויקטים, אני קורא להם מגה פרויקטים, שממצאים מעל 200,000 מטר מרובע. והפרויקט הבא, הוא, שאנחנו נראה אותו כאן, הוא גם פרויקט מעל 200,000 מטר מרובע, אבל אני חושב שהוא מהמרתקים שמבונים אותם היום. כמו שאמרתי לכם, גם באומץ לב, בניהול המדהים שלו, ביעילות, בעיצוב, בעצם בהכל. אני שמח שלמשרד שלי יש חלק בפרויקט הזה וגם בארבעת האחרים. ואני מזמין את עופר פלדמן, שהוא סמנכ"ל שיווק של חברה היזמית קנדה ישראל, שהוא ירכז ב-45 דקות, יחד עם עוד 2 מרצים, את אורי אהרון מאלקטרה, שהוא הקבלן שבונה וגם מנהל וגם מתאם את התכנון, ואורי גת משותף ממשרד משה צור, שאחראי על הפרויקט, להציג לנו פרויקט מדהים. בבקשה. טוב, שלום. אוי ואבוי למי שילך עכשיו החוצה. אבל הנה אני רואה נהירה מסיבית פנימה. זה מה שאנחנו מחפשים. אוי ואבוי למי שילך. אני אומר לכם ככה, אנחנו שנה שעברה הצגנו פה את הפרויקט, וככה הכל היה מאוד תיאורטי. התחלנו את השיווק, היה לנו איזו קונספציה בראש, ולא ידענו איך ילך. קיווינו לטוב, והיום אנחנו נספר לכם איפה אנחנו עומדים. אני יכול להגיד לכם שמי שהיה בהרצאות קודמות על הפרויקט הזה, אנחנו נספר היום מאחורי הקלעים וכל מיני אינפורמציות מיוחדות, מלא הפתעות ושיגועים ב-45 דקות הקרובות. אז אני אתחיל, אני אספר ככה באופן כללי, אני מקנדה ישראל, זה החלק של הפרומושן, אבל אני חושב שזה מעניין. אנחנו בחברה שמנו עצמנו בוא נגיד רעיון אסטרטגי מאוד מאוד חזק. אנחנו חייבים להיות better and different, חייבים. ומה זה better and different? זה לשים משקפיים שכל דבר שאנחנו עושים, אנחנו שואלים את עצמנו האם זה עדיף והאם זה שונה. השונה הוא לא ערך שעומד בפני עצמו, שונה זה דבר קל לעשות. השאלה אם הוא עדיף, זאת אומרת לוקח בחשבון את כל מה שיש בתחרות סביבנו, ואז אם הוא שונה, אם אפשר לעשות משהו יותר מעניין. אנחנו חברה מסחרית, למרבה הפלא, מטרתנו היא לעשות כסף. אנחנו גם מצליחים בזה, אבל אני חושב שזה רק בגלל שאנחנו יודעים לזהות ולעשות נכון את המגמות. אנחנו עושים הרבה דברים, אני לא אשעמם אתכם. פארק צמרת למי שמכיר, אנחנו עושים שם W, סיימנו מזמן כבר, W Tower, ויש לנו W Prime ו-W Boutique, ועוד מעט אנחנו יוצאים מגרש חדש ואחרון בשכונה מגרש 12. ואת בלו, ואנחנו עושים גם פרויקט לשימור, ועושים ברוטשילד 17 שזה שימור ומגדל וכל מיני הרפתקאות ודברים מאוד מאוד מעניינים. אני אדלג על זה, אנחנו הכי גדולים בתל אביב, ואני שמח להגיד גם את זה. קצת משרדים ודברים בחול. טוב, אני רק אזכיר לנו בבריף, למי שלא היה, וגם זה משהו שכדאי לשנן אותו, אני מניח שעוד ידובר בו רבות. המגמות העולמיות שמתרחשות במשך 100 שנה בכל מטרופולין גדול בעולם, כצפוי למדינת ישראל, קרה ב-15 שנה. התא המשפחתי מאוד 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 השתנה, הצריכה שלנו השתנתה, התל"ג שלנו השתנה, במספרים בלתי רגילים, מטורפים, שאין להם שום אח ורע בשום מקום בעולם, ויש לזה השפעה ישירה. ומהירה מאוד. אממה, לבנות מגדלים זה קצת קשה ולוקח זמן, צריך לתכנן אותם ולעשות דברים, ואנחנו חייבים להדביק את הקצב. אני חושב שזה גאווה מאוד מאוד גדולה להיות ישראלי, ראינו את המצגת שגיל מקודם, ודברים מעניינים שנעשים בעולם. אני חושב שאם אנחנו נמשיך בקצב הזה, אנחנו עוד נפתיע ויציגו את הפרויקטים שלנו בעולם, כי
מסתכלים על העקומה תמיד, אני חושב שאנחנו הכי גבוה בקצב והתפתחות שלנו וצמיחה. נדבר רגע על התא המשפחתי בזריזות. התל אביבים לא מתחתנים לפני גיל 36-37, סטטיסטיקה, 64% רווקים. לא יודע כמה תל אביבים יש פה. וכשאני אומר לכם שינוי מהיר, אני התחתנתי בגיל 24, אני בן 36, מפריפריה רחוקה בצפון, זה נראה לי הגיוני, היום בתל אביב זה לא קיים, אין דבר כזה. מי שמתחתן בגיל 24, יש לו בעיה קשה, הוא או בן מיעוטים, או נכנס לאיזו צרה שהוא לא יכול לצאת ממנה. אז זה קרה. גירושים, 50%, כל דירת 5 חדרים בעיר, צריך עכשיו 2 דירות של 3 חדרים בעיר. זה גם כן תופעה שכדאי לשים עליה לב. אני אמרתי לכם שאנחנו נספר כל מיני סודות, בין השאר, אני אספר לכם מי קנה, איזה גילאים קצת, או יותר נכון מאיזה מקומות בארץ, תכף אנחנו נדבר על ההגירה לתל אביב. התא המשפחתי לא רק בגלל הגירושים, הקהילת הומואים ולסביות, אנשים שחוזרים לעיר מהפריפריה, תכף אנחנו ניתן לכם לנחש, חוץ מתל אביב, בפרויקט מיטאון, מאיפה מגיעים האנשים, נעשה משחק כזה. אפשר לזכות ב... כן, אפשר לזכות בדירה. כל מי שקונה אצלנו זה כמו לזכות. זה אותו דבר, גם משלמים, זה זכייה. בעולם, אני אוהב את השקף הזה, אנחנו לא המצאנו כלום. אתם יודעים שהסייקל של העולם הוא כזה שחוזר על עצמו כל הזמן, גם בטווחים הקצרים, גם הארוכים. במאה ה-18 לא היה דבר כזה, לא היה דבר כזה פריפריה, לא היה דבר כזה... הרי שינה, כל הסיפור הזה לא קיים, כי אין איך להגיע. הכל עירוב שימושים. אתה יורד מהדירה שלך, שהיא בקומה מעל האסם שבו אתה מפרזל את הפרסות של הסוסים, אני מערבב לכם כל מיני דיסציפלינות, והולך לאכול בפונדק ליד, שם מבלה את חייך, מתחתן עם מישהו מהכפר, או מישהי, ומתקדם הלאה. עירוב שימושים, במילים אחרות, כל זה היה, אנחנו מכירים את זה, מהפכה תעשייתית, התחילו להתרחק, כל אחד בנה וילה על כמה דונמים, הרגיש שהוא מלך, נוסע בעיר הסואנת, חוזר הביתה ונהנה, רק שעם השנים מה שקרה זה שהמרחב מחיה שלנו הצטמצם למשהו כמו 3-4 מטר מרובע, תלוי איזה אוטו יש לך, אבל שם אנחנו מבלים את מרבית שנותינו, ולכן החזרה העירה, אני מניח שאתם מכירים את זה, אז אני ממשיך הלאה, אבל זה הבריף, וכמובן הפתרון היחידי, בטח ובטח ובטח לתל אביב, אני רק אגיד לכם במילה, אני לא יודע כמה יזמים יש מהתחום הזה פה בחדר, אבל אם אתם רואים איך מתנהל מכרז היום, על קרקע עתידית שאולי מקווים, ייתנו עליה איזה שבס, ואפשר יהיה להגדיל את הצפיפות, מחירים לקרקע לדירה שאתם לא מדמיינים, מה שאנחנו לא היינו חולמים למכור דירה מוכנה לפני 3 שנים, קונים קרקע עתידית, על כל מכרז כזה מתנפלים, יזמים נהדרים, לא רק אנחנו, יש עוד כמה טובים מאוד בעיר, ואני חושב שהשוק הבינלאומי מתחיל להסתכל עלינו, מטורף, אין קרקע, אין קרקע, וזה מה שיש להגיד לכם על תל אביב. אז עזבו אתכם מתל אביב, אנחנו שם, אין לכם מה לגשת, אנחנו לוקחים את המכרזים. אז זהו, אז דיברנו על זה, הסתכלנו גם על עירוב שימושים בעולם המוצלח, אני מקווה שאני בסדר עם ה... זה לא שוויץ אמיתי, זה הפוך על הפוך, אולי לא. בכל אופן, אנחנו הסתכלנו על מודלים, גם לה דפאנס בפריז, שלקח לו זמן, עירוב שימושים. היום המחיר למטר, גם במשרדים, גם במסחר, גם במגורים, באזורים האלה הם העיקרים ביותר, בעיה משלם עוד כמה שקלים כדי לרדת מהדירה שלו, לעלות למשרד בדרך לעצור לקפה שהוא אוהב, שווה עוד כסף, כי הוא חוסך כסף, גם במיטאון טוקיו, וגם כמובן במיטאון במנהטן, שהמציא את הדבר הזה, של אורח החיים המיוחד הזה. זה עד כאן הרקע. אני מאוד מאוד שמח להזמין את אורי גת, שותף במשרד משה צור אדריכלים. אספר לכם קצת מה אנחנו עושים. הכל קצר אצלנו פה צ'יק צ'אק, ואני מיד חוזר, אז אני פה. תודה לאופר. אני אעשה סקירה קצרה על הפרויקט ועל התכנון שלו, לפני שנמשיך הלאה ויהיו עוד דוברים. הפרויקט ממוקם בלב הזרוע הצפונית של המר של תל אביב שרחל הזכירה מקודם, מדרום זה מגדלי עזריאלי ובצפון זה מגדלי הצעירים והוא באמצע. הוא התחיל מטבע למגרשים, 2 מגרשים סמוכים, אחד היה של שירותי בריאות כללית, זה לא שבק, השבק זה שירותי בריאות כללית, ואחד של תנובה,
שאחרי זה נרכש על ידי מיטאון, והצפוני נרכש לאחרונה גם על ידי עזריאלי. הטאבה בבסיס שלה לקחה בעצם את הכביש שהיה באמצע בין שני המגרשים, פיצלה אותו לשניים, עשתה שש דרכי רוחב צפונית ודרומית שמזינות את החניונים של הפרויקט, פעם אחת, ופעם שנייה קושרות בין מנחם בגין שנמצא בצד המערבי לבין דרך השירות שנמצאת בצד המזרחי, שהיא חלק, דרך שירות שתופרת את כל הזרוע הצפונית של המער, ובאמצע יצרה איזשהו פוטנציאל חלל פתוח ציבורי, מרחב להולכי רגל, שמאוד מייחד את הפרויקט הזה ביחס לכל שאר הפרויקטים שנמצאים בזרוע הזאת, שחסרים את המרחב הזה. בעצם זה שהיה כאן שני מגרשים, הם יכלו לעשות את הדבר הזה ולאפשר לו להתקיים. זאת תוכנית הבינוי של הטאבה, היה כאן בהתחלה שימושים למשרדים, למסחר, בתיאוריה גם מגורים, סביב איזושהי כיכר גדולה, וזאת הטאבה, התסריט שלה, למי שרואה שבאמצע יש מרחב אחד שעליו בעצם אפשר לעשות את הבינוי. בהמשך הגענו בעצם, לקחנו את הטאבה הזאת והגענו לשלב של העיצוב האדריכלי, ובעצם עבדנו, התחלנו לעבוד מול מיטאון עצמם, לגבש את הפרויקט על שני החלקים שלו. לקחנו את הכיכר הגדולה שהייתה באמצע והפכנו אותה לכיכר לינארית, ירוקה. הפרופורציות פה זה בערך 100 מטר על 30 מטר. סביבה קיבצנו בניינים בקנה מידה משתנה, שיוצרים ביניהם כיכרות ורחובות וסמטאות קטנים. מתוכם יש ארבעה מגדלים שעולים לגובה בערך של 50 קומות, בשימושים שלהם שניים הם משרדים ושניים הם מגורים. וההופעה האורבנית של כל הפרויקט הזה על הרקע שלו בעצם יצרה איזושהי חתיכת עיר קטנה במקום הזה, ולא רק בניינים בודדים. והחזון שעכשיו מתחיל להתממש הוא שהכוונה היא שבאמצע החלל האורבני הלינארי הזה יהיה חלל ירוק, שאפשר מקום לשהייה ולאנשים גם מהפרויקט הזה, אבל גם מכל הזרוע הצפונית של המער וגם מתל אביב ובכלל, להגיע ולשעות ולהסתובב. וכל הנושא של עירוב שימושים שדיברו עליו מקודם, אמור לקבל כאן ביטוי מאוד חזק, גם בשימושים ובמסחר שיהיה כאן. זה המידות של החלל שדיברנו עליו, הקנה מידה של הכיכר, רק להשוואה ולסבר את העין, מה שנקרא זה כיכר במנהטן, בניו יורק, כיכר זוקוטי שהיא מאוד דומה בפרופורציות שלה, זו השוואה לרוקפלר, בפרופורציות של הכיכר בצהוב אתם רואים את החלל, זה הדמיה של החלל הזה, וזה הסדר גודל שלה, היא בערך 5 דונם, בלי כל הסמטאות שמסביב. הפרופורציות בין הבניינים הנמוכים, בערך הפרופורציות האלה, זה תמונה מעיר עתיקה באירופה, זה ורונה במקרה, אבל כולנו מכירים את זה, רוחב של בערך 5 מטרים, גובה של 2-3 קומות, ומעל זה מתרוממים עוד המגדלים בהיקף, וזאת התוכנית. יש לנו בניינים נמוכים שאתם רואים אותם באדום, והמגדלים שמופיעים בלבן מתגבשים סביב כיכר לינארית שתופרת את כל הפרויקט וגם מתחברת לכל הסביבה העירונית מסביב. זה החלק של מיטאון, מיטאון זה החלק הדרומי יותר בפרויקט הזה, ואנחנו מאמינים שהוא ייראה ככה גם בסוף ועובדים לכיוון הזה. סך הכל מסחר, יש כאן בערך 25,000 מטר, מגורים 36,000 מטר שמתחלקים על שני המגרשים, והמשרדים 80,000 מטר. וזאת ההופעה של הפרויקט מכיוון מנחם בגין עם המגדלים. ההתחברות של הפרויקט לסביבה האורבנית שלו מתבצעת בכמה מוקדים מכל הכיוונים. מצפון, מה שנקרא טיילת היעלון, שגם הוזכרה קודם, מתחברת אל הפרויקט הזה. מצפון, תופרת את כל המגדלים מהצעירים ודרומה עד לפרויקט, רואים את זה כאן, היא הולכת ככה ומתחברת לפה. ממזרח מתוכנן גשר עמק ברכה, זה גשר שהוא גם, הוא רחב מאוד, הוא 50 מטר, אבל ברובו מיועד להולכי רגל, ורק חלק קטן ממנו מיועד לרכב, והוא מתוכנן להתחבר כאן אל הפרויקט, הולכי הרגל ייכנסו לפרויקט והמכוניות ייסעו צפונה ודרומה. לכיוון מערב, גשר שאול המלך, זה גשר של הולכי רגל, שעכשיו לאחרונה הוא נמצא בתאומים אחרונים מול מהנדס העיר, והוא אמור לקשור את הפרויקט אל אזור של הקרן הקריה, ואחרי זה להמשך לכל שאול המלך ולכל המוקדים. ומדרום, חוץ מהחיבורים על הקרקע, יש לנו כאן יציאה של תחנת הרכבת הקלה, שגם שולחת זרוע אחת למגרש של ידיעות שהוזכר קודם, וגם לקרן הקריאה מהצד השני, וככה אנחנו רוצים להאמין שהפרויקט יורכב, יהיה חלק אינטגרלי מהעיר,
ומהחיבורים אליה. וזה פירוט של כל החיבורים. כאן רואים את עמק הברכה כאן, שרק חלק קטן ממנו הוא כביש, ורובו הוא בעצם מרחב ציבורי, שעכשיו גם נמצא בתכנון. הוא לא חלק מהפרויקט התכנון, אבל הוא מתחבר אליו. החיבור לרכבת הקלה. המסחר עצמו, אחת ההשראות שלו, חוץ מהפרופורציות שראיתם מקודם, זה הבניינים הבודדים האלה, שכל אחד זה במקרה מרודאו דרייב, אבל כל בניין כזה, מותג יכול לבוא ולקחת אותו על כל השתיים, שלוש קומות שלו, ויש לו גם פוטנציאל לרדת ולהתחבר למטה, אל מתחת לקרקע, אל מול רציף שקיים שם. הבניינים האלה בחלקם שתי קומות, בחלקם שלוש קומות, וכאן רואים בחתך סכמטי את הפוטנציאל שלהם. אם זה מפלס הקרקע, גם אפשר לרדת למטה, ושם יכולים לקבל שטח גדול יותר. זה גם נובע מהעובדה שהתב"ע הגבילה בתכסית של 50% מעל הקרקע, והיינו מוגבלים בבינוי שראיתם, בעצם ממצה את ה-50% האלה, וכל המטרים שהם רוצים להכניס עוד מטרים מסחרים, אפשר להכניס אותם מתחת לקרקע, כי קשה להרים את זה לקומות גבוהות יותר. וזה הבינוי. זה הקניון התת-קרקעי, שבצד אחד מתחבר לרכבת הקלה לכשתוקם, בצד השני יש כאן ירידה שמתואמת אל הכיכר שנמצאת למעלה, ויש גם פוטנציאל אולי להמשיך אחרי זה צפונה אל החלק הזה של עזריאלי. כמובן שיש כאן במינוס אחד ומינוס שתיים גם את כל החדרים הטכניים, וזה פרויקט מאוד מורכב שכולל את כל התאומים של הדברים האלה, וזה הפוטנציאל על כל המגרש עם החפיפה של החנויות למעלה. קצת הדמיות של החלל האורבני שנוצר והסביבה שאמורה להיות שוקקת חיים. אנשים הסתובבו שם ויקנו וירדו מהמגורים ומהמשרדים. מגדל המשרדים זה מגדל של 50 קומות, שטח קומה בערך 1,600 מטר. תוכנן בצורה די פשוטה, זה מלבן פשוט שבגובה שנקבע כאן מפרופורציות של חתך הזהב על כל החתך, בעצם החלק העליון שלו עושה איזו הטיה קלה כזאת, זה יוצר איזה טוויסט, איזו הופעה מעניינת, שומר על תוכנית פשוטה, ומייצר כאן גם מרפסות בקומה המיוחדת הזאת. הקונסטרוקטור של כל הפרויקט הזה זה ישראל דוד. חייב לציין שכאן הוא עשה סכמה נהדרת לטרנספורמציה, שמאפשרת לנו, פיצל את הטרנספורמציה בעצם לשתי קומות, ועל ידי זה מאפשר לנו לשמור על קו חיתוך חלק ונקי ואחיד, ובלי שבירות וחפיפה בין שני הגושים. זה המגדל בכיוון מערב, הפרופורציות צרות וגבוהות. מבט מלמעלה על המגרש שנמצא בבנייה, יאיר מאלקטרה שהם מבצעים את הפרויקט ומנהלים אותו, תכף ירחיב על זה. וזאת התוכנית, יש כאן זונים של מעליות, ככל שעולים למעלה המעליות נפסקות כמובן ומקבלים יותר שטח להשכרה למעלה, עם פוטנציאל לחלוקה לכמות דיירים. וזה הקומת שבר והתפר ביניהם. וזה קומת המרפסות שיש לנו כאן, שנוצרות כתוצאה מהטייה הזאת, וגם החללים הגבוהים שנוצרים בקומת פנטה הזאת באמצע הבניין, והמחירים בהתאם. מגדל המגורים, דיברו מקודם על מגורים, גם כאן היזמים הלכו על הרבה מאוד דירות, לפי הממוצע שנקבע על ידי רחל, מה שהיא סיפרה במגדלי הצעירים, הממוצע כאן הוא אותו ממוצע 65 מטר עיקרי, יש כאן 338 דירות במגדל אחד, החלק התחתון זה דירות, זה 9 דירות בקומה, ואחרי זה מתאחדות והופכות ל-5 דירות בקומה. בדקנו כאן המון המון חלופות, יחד עם מידטאון עצמם, עם המשווקים, עד לתוצר האופטימלי מבחינתם. וזאת הקומה, כוללת מזגנים בכל קומה, וחלוקה מסוימת של גרעין שמאפשרת גם הכנסה של אור יום, גם את הדירות הקטנות, וגם את היצירה של הזדהות ואזורים יותר אינטימיים במסה כזאת גדולה, אתה יוצא, אתה יודע שאתה הולך לחלק הזה או לחלק הזה של הגרעין ולא איזה מסדרון ארוך ואנונימי. בקומות העליונות אתם רואים שיש פחות דירות בקומה, עד לקומות הפנטאוס כמובן עם כל הפינוקים שהם יכולות להציע. השטחים הציבוריים כוללות בריכה וספא וחדר כושר, אתם רואים אותו כאן לדיירים. וגם בפרויקט הזה נכנס הנושא של שטחים ציבוריים. העירייה ביקשה כאן שני דברים. אחד, גני ילדים. יש כאן שלושה גני ילדים ששולבו במגדל המגורים בחלק התחתון שלו, שהגינות שלהם, ככל גן ילדים צריך חצר של 200 מטר ויש כאן שלוש כאלה, הם בעצם משתמשים בגגות של הבניינים הקטנים שראיתם מקודם, יוצאים אליהם ואלה הגנים, וזה התקבל במינהל החינוך כבר. והגן, אם אתם רואים, הוא בקומה שלישית בעצם.
זה לא טריוויאלי, אבל זה, אני חושב שלשם כולנו הולכים בציפוף ובאינטנסיביות האורבנית שאנחנו מדברים עליה. וכאן רואים את זה מלמעלה. גני הילדים נמצאים כאן בתוך הקונטור הזה של הבניין, ואלה הגשרים שמוליכים אל החצרות האלה, שאלה גני, החצרות של גני הילדים עצמם. הדבר השני שהעירייה ביקשה, ולקחנו את השטחים בשביל זה גם מהחלק הצפוני של התוכנית, זה אולם ספורט גדול של 3,000 מטר, רב תכליתי, זה, יש שם כדוריד וכדורסל ובערך 480 מקומות ישיבה, זה ממוקם במבנה שממוקם בצד המזרחי של הפרויקט, על האיילון, וקומת הקרקע שלו ברובה מסחרית, ואחרי זה שאתה עולה למעלה אתה מגיע לכל החלל שלו, שזה גם היה פרויקט שלא היה פשוט לפתור אותו בגלל שהזירה הייתה צריכה להיות מאוד גדולה, פנויה מעמודים מצד אחד ומאפשרת את כל מערך התנועה הוורטיקלי כלפי מעלה. ובחתך זה נראה משהו כזה, כאן הזירה הזאת, וזאת קומת הקרקע בעצם, כולל החיבור למינוס אחד. עם חלל מיוחד באמצע שהולכים וחווים את המיוחדות של הפרויקט הזה. מה שאנחנו מתכננים עוד לעשות זה להקצות שטח גדול על החזית שלו שפונה אל כל הכיכר הלינארית, למסך גדול שגם יקרין את מה שקורה בפנים, וגם אולי דברים נוספים בתאום עם העירייה. זה הפרויקט היום, אתם רואים שכבר הוא בבנייה, היתרים כבר די התקבלו, פה מגיעים עוד מעט ל-0-0, פרויקט עתיר משאבים ומאמצים, וזה, יש כאן 5 גורנים, מספרים לי שיהיו 7, והחזון בסוף זה להגיע למשהו כזה, רק שתבינו את הבינוי, זה מידטאון, כל האזור הזה, חלק הצפוני והדרומי שלו, ואני מזמין את יאיר שירצה על הבנייה עצמה.